שבת שלום וחג שמח רחביה ונחלאות בירושלים. יהודי עשיר מקליפורניה בשם רבי ברל וייס, זכרונו לברכה, היה תורם הרבה כסף למוסדות תורה, בתי כנסת וישיבות ובתי חב"ד. אף שלא נמנה בין חסידי חב"ד, הוא מאוד אהב את הרבי שלנו וזכה להיות ביחידות אצל הרבי כמה פעמים. פעם שאל אותו הרבי האם הוא קובע עיתים וזמנים ללמוד תורה. ענה לו רבי ברל, אני עושה הסכם עם כל מי שאני תורם למוסד תורני שלו. אני תורם להם את הכסף, והם מכוונים עליי כשהם לומדים תורה. זה נשמע בדיוק כמו ההסכם בין יששכר וזבולון שבפרשה שלנו, האחרונה בכל התורה, וזאת הברכה. שבט יששכר היו לומדי תורה, ושבט זבולון היו בעלי עסק מצליחים, והיו תומכים בשבט יששכר כדי ששבט יששכר יוכלו להתרכז, להתמקד ולהתייגע בלימוד התורה כל היום. ענה הרבי לרבי ברל רעיון נפלא, בפירושו על המילים כי שפע ימים ינקו, תראה שרשי כותב יששכר וזבולון, ויהי להם פנאי לעסוק בתורה. הפירוש הפשוט הוא שעל ידי זה ששבט זבולון יתעסקו בפרקמטיה בעסקים, אז יהיה להם לשבט יששכר מספיק זמן ביישוב הדעת לעסוק בתורה. אבל אם נדייק בפירוש רשי, נגלה שרשי מתחיל עם המילים יששכר וזבולון. לכאורה, כשרשי אומר ויהי להם פנאי לעסוק בתורה, זה הולך רק על שבט יששכר. אם כן, מדוע מזכיר רשי גם שבט זבולון? אלא מזה שרשי כותב את המילים יששכר וזבולון, הוא מתכוון ללמדנו שגם זבולון חייבים לקבוע זמנים ללמוד תורה. אולי לא כמו שיששכר משקיע הרבה שעות ביום, אבל עדיין הוא חייב לקבוע זמנים ללמוד תורה. פשוט מתוק ונפלא. לכן אנחנו לומדים את זה בחומה של יום שמחת תורה, לחזק אצלנו את הנקודה שבשנה הקרובה נתחזק כל אחד ואחד בלימוד התורה, גם חכמי התורה שבט יששכר, וגם בעלי עסק שבט זבולון. יהי רצון שנזכה לשמוח ולרקוד עם התורה בשמחה אמיתית, ועל ידי זה לזכות לסייעתא דשמיא וברכות מלמעלה, שנצליח בלימוד התורה בהצלחה גדולה בשנה הקרובה, ועד ללימוד של תורה חדשה מאיתי תצא על ידי משיח צדקנו, נאו! כל הפרטים על הקפות וריקודים בחג שמחת תורה בבית חב"ד רחביה ונחלאות, באתר שלנו כאן. ובאתר באנגלית כאן. שיהיה לכולנו חג שמח ושבת שלום.